טוב, אנחנו פה יצאנו הבוקר לכיוון צפון האי, מהעיר מקנוני, מקורפו טאון, לכיוון פאלאו קסטריצה. עצרנו פה, התעכבנו כמה דקות, יש פה חנות של כל מיני עבודות עץ, עץ זית. צומחים פה באי המון המון עצי זית, וחוץ מהזיתים ומהשמן שהם מייצרים פה, הם גם עושים עבודות עץ מאוד יפות. אז את יכולה דינה ככה להתמקד, להראות את החנות קצת, חנות של עבודות עץ, מאוד מאוד מיוחד. ופה אנחנו ממשיכים עוד צפונה לכיוון פאלאו קסטריצה, לכפר לקונס, תצפית מלמעלה על... תצפית על המפרץ, ומשם אנחנו נמשיך לכיוון אקיונס לפורטו סימוני, שזה חצי אי מאוד מיוחד עם שני חופים יפים כאלה, ונטייל שם באזור, ומשם נחזור חזרה, נעצור בקורפו טאון, נטייל בעיר, ולקראת ערב נחזור למלון שלנו. יום יפה היום, השמש זורחת, ואנחנו ב-30 למאי 2023, והכל נעים והכל טוב, ושיהיה לנו המשך טיול נעים. אמן, אמן, אמן. להתראות, אוטו נחמד.